מייקל ג'קסון הוא אחד מאומני הפופ האהובים עליי. עד היום הייתי משמיע אותו כמעט בכל שבוע בתוכנית שלי דיבור חדיש בכאן 88. אבל זהו, לא מסוגל יותר. הייתי ילד בן 11 בארצות הברית כשדידת יצא לרדיו, ואני זוכר שהשמיע אותו בלי הפסקה. בכל בית קפה או מסעדה שהיינו בה הייתי מכניס מטבע לג'וקבוקס כדי לשמוע את דידת שוב, שוב, שוב. מייקל ג'קסון הוא חלק מהילדות שלי, של כל מי שגדל ב-80s. אף פעם לא הייתי מעריץ מושבע שלו, אבל טרילר הוא אלבום מופת. מה שקווינסי ג'ונס ומייקל עשו שם זה גאונות צרופה. שיא השיאים של הפופ בכל הזמנים. והיום אין כמעט שבוע שאני לא משדר שיר של מייקל ג'קסון בתוכנית שלי ברדיו בשבת. הסיפורים על עבירות המין שמייקל עשה בילדים ליוו אותו לאורך כל חייו. אבל אני אישית לא האמנתי שהם נכונים. חשבתי שמייקל הוא אדם פגוע, שרוט, מצולק, בודד. נפש מסוכסכת שנשארה בתוך תוכה ילד קטן שרק רוצה לשחק באחוזה שלו עם ילדים כמוהו. האמנתי לדמות הפיטר פן הזאת שהוא שיווק טוב כל כך, אבל אני הייתי התמים. עד שפורסמו העדויות החדשות בסרט לעזוב את נברלנד, לא דמיינתי שיהיה משהו שיגרום לי להפסיק לשמוע או להשמיע את מייקל ג'קסון. רק שאחרי שצפיתי בעדויות המצמררות של הילדים שבהם הוא התעלל מינית במשך שנים, 4 שעות מטלטלות, משהו השתנה. אני מבין שאני פשוט לא מסוגל יותר להשמיע את מייקל ג'קסון. זו החלטה ממש קשה מבחינתי. זאת לא החלטה שחלטנית, וזה בטח לא מדיניות עקרונית של כאן 88. ואני לא קורא לאף אחד לעשות כמוני, אבל אני אישית, פיזית, לא אצליח להשמיע את השירים שלו בתוכנית שלי. אני לא אצליח לשמוע את הקול שלו בלי להיזכר בתיאורים הקשים של הילדים על מה שעשה להם. היי שלום, מייקל ג'קסון. אולי יבוא יום ואוכל לחזור ולשמוע את המוזיקה האדירה שלך.